אני רוצה לספר לכם את המשותף בשכול ביני לבינם. הבן שלי, אחרי שנה שהוא נפל, ואולי יותר, איזה בחור מגיש בדלת ומחזיק רחת לקום ביד. בזמנו היה רחת לקום המתנה הכי מכובדת. אני פותחת את הדלת, עומד בחור, אני שואלת את מי אתה מחפש. אז הוא קורא לבן שלי, הוא אומר לי, אני מחפש את עוזי. הוא גר פה? אני אומרת, כן. אפשר לראות אותו? אני אומרת, לא. הוא לא שואל למה. הוא עומד ככה עם חיוך, ואומר, תשמעי, הוא פעם עזר לי ואני הבאתי את הרחת לקום. תתני לו את זה, את מבטיחה? אני אומרת, בטח שאני אתן לו. לקחתי את הרחת לקום, שמתי על השולחן, ומאז שהפלסטינאיות באות, אני תמיד שמה רחת לקום. רחת לקום הזה זה לטעום משהו מתוק בתוך הכאב הגדול הזה שהן עוברות, ולצערי הן אינם היום, והן לא יכולות לספר, ושאנחנו עוברים. השכול אינו מתרפא גם אם תבואי ותספרי על עוד מיליון מקרים. זה שכול שלך, את חיה איתו, יכאב לך כל הזמן. העבודה המשותפת הזאת היא לא עבודה בשביל מחר להביא את השלום ולא לחתום על שום דבר. יש חוק בחיים, כשיש לך שכן, תקיש לו בדלת ותשאל אותו אם הוא צריך כוס מים. אולי הוא צריך עזרה. הם השכנים שלנו, ואנחנו לא מתאמצים ללמוד אפילו את השפה שלהם. אנחנו לא מתאמצים להתקרב אליהם. אנחנו לא רוצים לגור אצלם ושהם יגורו אצלנו. אבל בואו נבין אותם, בואו נשמע אותם. בואו נשמע מה יש להם להגיד. הם שכנים, אין לנו שכנים אחרים. זאת האמונה שלי, אני אעשה כל מה שצריך. אני אלך לבשל איפה שיגידו לי. רק להביא את התקשורת הזאת, ובמיוחד לדור הבא. שאני רואה איך אני עושה את כל המאמצים, אבל אני רואה מה קורה מסביב. הספר הייתה עבודה נהדרת, עבודה שמחה, ותאמינו לי, כמו שהצבע אדום, ככה הייתה השמחה אדומה. נהנינו מכל רגע, הייתה חוויה שהם באו, והייתה חוויה, חבל שרובי איננה, שהיא תספר. אבל אני רוצה לספר רק על גיל חובה. נכון, גיל. רק על גיל. בחיי. הוא בא פעם ראשונה אליי הביתה. ירד גשם והיינו בפנים, בישלנו, כמובן שהוא בא עם כמות, אמרו חושחש, הוא הביא חושחש, הביא סוכר בשביל המשפחה שלי לחודשיים, והוא בא ולימונים, כל מה שהיה, מה שהוא כתב במתכון, הוא הביא רק בכמות מאוד גדולה, ברוחב לב כזה. טוב, המיקסר לא עבד, כל דבר אבל הכל הסתדר בסוף. פתאום הפסיק הגשם, ורצינו לצאת לחצר. איפה גיל, אני שואלת? תמרה, איפה גיל? אנחנו מחפשות את גיל. גיל בגינה מנגב את הכיסאות שכל הלדי יצאו החוצה ויוכלו לשבת עליהם. נכון גיל? גמרנו את הריבות, שמנו את הצנצנות, עכשיו צריך ארגזים. עוד פעם, איפה גיל? לא יודעים. גיל הלך לירקן והביא ארגזים, וסידרנו את הכל בתוך הארגזים. אחרי שכולם הולכים, הירקן דופק לי בדלת. תגיד, אני גם את הגיל חובה הזה את מכירה? שיהיה לכם הכי טוב שבעולם. אין לי מילים להודות לגיל, באמת אין לי. אדם, נדיבות, הקשבה, רצון וערבית. זה הכי חשוב לכולם. תודה לכם.